תראו מה כתוב, תראו איזה כאב יהיה בדור האחרון, לפני שבא משיח. זה מה שיהיה, דודי. כתוב, כי בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש, אנשי ביתו. ואז מה בא אחרי זה? פני הדור כפני הכלב. למה? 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 איך חידוש שראיתי היום בבוקר. למה? למה הקדוש ברוך הוא מרים ידיים אומר די, תהיה השמדה בעולם, אני יחרוש את כל העולם. למה אני אשלח לפה את לבנון, חיזבאללה, איראן? למה אני אשלח את כולם עליכם? למה? כי די, הגזמתם, יש דבר שאני לא מוכן לקבל אותו. שאתם פוגעים בקרובים, הטובים, אני לא מוכן לקבל את זה. אבא, זה הדבר הכי יקר לבן. אם הבן יכול לפגוע באבא, הוא פגע באחמי, בהכי קרוב אליו. הבת היא כביכול לוקחת דוגמה מהאימא, היא קרובה לאימא. אם היא יכולה לפגוע באימא, כן, כתוב בן מנבל אב, בת היא לא מנבלת אב. מה היא עושה? היא קמה על אימא שלה. אימא את יכולה לפגוע בהכי קרובה אלייך, ואז ממשיך, קלה בחמותה. מה זה קלה בחמותה? מה הקטע פה? איך את יכולה לפגוע במי ש... בזכותה יש לך את הבעל. איך את יכולה לפגוע במי שלבעל שלך זאת אימא שלו, זה יקר לו. ואם זה יקר לו וקרוב אליו, איך את יכולה לפגוע בקרוב אליו? זאת אומרת, אם בן שזה קרוב לאבא, בת לאימא, קלה בחמותה, אם אלה הכי קרובים פוגעים בקרובים, סימן שהגמרא לומדת שמי האויבים הכי גדולים? אנשי ביתו. שנאמר, אויבי איש, אנשי ביתו. ואם האויבים כבר יוצאים מהבית, אומר הקדוש ברוך הוא, מי צריך בית? זה הסיבה שאנחנו בדור של משיח. זה הסיבה שיש מלחמות. זה הסיבה שיש חורבן. זה הסיבה שיש אזעקות. זה הסיבה שיש דם. זה הסיבה שיש אבדות. זה הסיבה שיש אש ועשן, טילים וצרות ואסונות. רק מסיבה אחת. אומר השם, מי צריך בית? שהבית נהיה אויבים ובוגדים. מי צריך בית? שהבן שלך זה הצרה שלך. שהבת שלך זה המכה שלך. מי צריך בית, אומר השם? מי צריך את העולם הזה? אם יכול להיות כזאת כפיות טובה, של בן משיב רעה לטובה של אבא שלו, שבת מתחצפת וקמה על אמא שלה, שאישה אומרת לבעלה, עם כל הכבוד לאמא שלך, זה שאת אמא שלך, זה או אני או אמא שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אם לשם הגעתם, למצב שהאויבים לא יוצאים מבחוץ, הם כבר מהבית, מי צריך בית? לא צריך בית.